אהלן, אני אבא של עוד. השחקן הזה, הדבר הזה. שוקי ליווה את עוד במשך 7 שנים. כיוון אותו, לימד אותו. אני בבית ספר לכדורגל, הוא בעצם אימן אותו, הוא ויוסי צרפתי. ואני חושב שבזכותם, היום הילד מתקדם. אם יש מועדונים שמבקשים אותו בתור בילד בגיל 11, 11.5, זה לא מה בכך, יש פה תרומה באמת גדולה של שוקי. אני מקווה מאוד שהרבה ילדים יקבלו את מה שהבן שלי קיבל, ימשיכו לקבל. אני משחק 7 שנים, שוקי היה מאמן שלי 5 שנים, הוא עזר, תמך, בזכות יוסי ושוקי, אני היום במכבי פתח תקווה. הוא יודע מה לעשות עם כל שחקן, יודע איך לבוא אליו, באיזה גישה. הוא חרך את הדשא במדי מכבי תל אביב ומכבי חיפה. אבל הלב שלו נשאר פה, בעיר הקטנה, ביהוד. פה הכל התחיל. הוא ניפץ את כל המגבלה שהייתה לו אז כשהוא היה ילד. ולא במפתיע, הוא מסייע היום לילדים להתגבר על המחסומים עד להגשמת החלום, להיות כדורגלנים מצליחים. אמא שלו תמיד עמדה מאחוריו ותמכה בו ודחפה אותו קדימה כשהוא היה כל כך זקוק לה. והיום הוא עומד מאחוריה ותומך בה באהבה גדולה. במציאות שהוכיחה את עצמה בפעם המי יודע כמה, החיים שלו הם לא סתם גלגל, הם היו והם יישארו תמיד כדור רגל. היום איתנו באולפן האיש והאגדה של הכדורגל הישראלי, שוקי נגר. פתיח ומתחילים. שלום שוקי נגר, מה שלומך? ברוך השם. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה שהזמנתם אותי, הכבוד הוא לי. בשמחה. שוקי, אתה מגיל 2 נמצא עם כדור. בגיל 6 ההורים שלחו אותך לחוג כדורגל, אבל באיזה שלב הם גילו שמדובר בכישרון מיוחד, ביכולות בלתי רגילות? כן, אני זוכר את עצמי כבר מגיל קטן, שאומרים שיצאתי מהבטן של אמא, אז כולם היו אומרים שוקי עם כדור, שוקי עם כדור, מגיל מאוד מאוד צעיר, ובגיל באמת מאוד מאוד מוקדם, ההורים שלי לקחו אותי לארבעה אוטובוסים. זה לא היה פשוט פה, את כל ה... לנסוע את שכונת התקווה ולחזור, זה קו 37, 16, 37, במשך מעל עשור. זה לא פשוט להורים ש... אני גדל בלי אמצעים כמעט, וזה לא היה פשוט. אין ספק שגם אז וגם היום, כל הורה שמכניס את הילד שלו לכדורגל, ההשקעה היא גם פיזית, כמובן גם כלכלית. תספר לי על אותה תקופה, איך זה היה אז אצלכם במשפחה, ההורים היו מגיעים למשחקים, בשבתות? כן, אמא ואבא זיכרונו לברכה תמכו בי מאוד. אמא זו הייתה דומיננטית, היא הייתה בולדוזר אחריי, כולם הכירו אותה. ואבא היה מגיע בשבתות, כל משחק, בית, חוץ, מעודדים אותי, לא מבינים בכדורגל בכלל, ההורים שלי. ולשמחתי, הצלחתי לגמול להם שאיך שאומרים שגדלתי וצמחתי והגעתי בגיל מאוד צעיר לבוגרים, ואני זוכר את זה כאילו אתמול ששיחקתי בגיל 16, 16.5 בבוגרים של בני יהודה טבע בהופעה ראשונה, ואז בגיל 20 רכשו אותי מכבי חיפה, ולא עניין אותי בזמנו לא אונדה ולא כלום, עניין אותי לרכוש להורים שלי את הבית מהמידר, זה היה כל עולמי. שיאנקה לשחר נתן לי את הצ'ק של 100,000 שקל, כאילו הרגשתי שזכיתי בלוטו. זה אני זוכר כאילו זה אתמול. ומשם כל מה שיכולתי, אז התחתנתי, 3 ילדים,
ברוך השם, וכל מה שיכולתי לגמול להורים שלי על מה שעשו לי את ההשקעה ללא כלום, החזרתי להם בטיסות לחול, שאלוהים בירך אותי, שהם באו איתי ותמכו בי בנבחרת האולימפית, הם באו למשחקים של באנגליה, שלחתי אותם אפילו משחקים של הפועל תל אביב, משהו שהם לא הצליחו לעשות לי בתור ילד, אפילו לי לא לקנות לי דברים מינימליים, הצלחתי להחזיר להם. באותה תקופה היו גם אחים שהיו מגיעים למשחקים? אני אין לי אחים, אני בן יחיד. אוקיי. ואבא ואמא. יש לי חברים טובים, קרובים, שמלווים אותי במשך שנים בכל הקריירה, אבל זה רק, היום נשארתו, אני, אמא שלי, אשתי והילדים. כמה ילדים יש לך? שלושה. שלושה ילדים, ברוך השם. אתה יודע, אתה מתאר פה הקרבה עצומה והתמדה ונחישות של אמא. האם אתה חושב שהעובדה שכל כך הצלחת בעולם הכדורגל זה הרבה בזכותה? אתה חושב שבלעדיה היית מצליח בצורה הזאת? לא. מה היה אבא שגרם לה כל כך להאמין ולרצות שתצליח? שמי, אני גדלתי פה מול בניין העירייה, ובזמנו היו הרבה דברים לא טובים קרו בבניין הזה, שבשמחתי אמא שלי, לא יודע מאיפה היא קיבלה את האומץ ואת התעוזה לבוא לקחת ילד כל כך קטן, אולי בגלל שכל המשפחה שלה מכפר שלם, היא לקחה אותי החוצה, וממש זכיתי, כי כבר ראו בגיל 12-13 ניצוצות ממני, שהצלחתי אפילו לריב עם מועדון בגיל כל כך צעיר, לקבל מהם כרטיסיות, שלא היה לי את האמצעים לנסוע. ולשמחתי, גם ינקלה גרודמן, זיכרונו לברכה, גידל אותי מגיל 6-7 בפומה, שכל הזמן הביא לי נעלי כדורגל מתנה, כי ראה את המצב של ההורים. ואני שמח שהצלחתי להוכיח שגם מבחינת כישרון וגם מבחינת הילד שהם גידלו אותי לערכים ולחינוך, שהיום אני מצליח להעביר את המסר הזה לילדים שאני מגדל. חשוב מאוד. ודאי, אם היית גודל לצורך העניין למשפחה ממוצעת, שלושה אחים רגילים, אתה חושב שלאימא היה באמת את היכולת להשקיע כל כך הרבה כמו שהשקיע מבחינת הזמן, עצומת לב, כי הרי אחים אחרים בטח גם מוצאים תחביבים ויש להם רצונות משלהם? זה אי אפשר לדעת, אבל אני רואה את זה על המון חברים, מה שאת שואלת, שאני מסביר תמיד להורים. זה לא השלוש או ארבע אלף שקל שאתה רושם את הדמי רישום תחילת שנה. אתה צריך לבוא ולתמוך בילד, להיות איתו בכל אימון ואימון. שבתות לרוץ איתו לקום ב-6 בבוקר, המשחקים ב-8:30 בבוקר. זה לא הכסף כמו העניין של הביטחון של הילד, של הדחיפה. ההורה לא יכול היום לבוא לרשום את הילד לחוג או למשחקים ולא ללכת ולתמוך בו. ושיש לו שעה ארבעה אחים, אז כל אחד הוא בענף אחר מן הסתם. כשאתה רואה הורה שמתמודד עם אותם תסכולים, אותם אכזבות, מצבי לחץ, הרי סך הכל הם ילדים. איזה כלים ואיזה טיפים אתה מציע לאותם הורים כדי שיוכלו להתמודד ולתת באמת את הטיפים ואת הכלים הנכונים לאותם ילדים כדי שלא יישברו, אתה יודע? אני תמיד אומר, 14 שנה באמת אלוהים נתן לי לעשות במה שאני אוהב, ותמיד אני אומר להורים, בואו תהנו מהילדים, תנו להם לגדול בשקט, אל תנסו להגשים את החלומות שלכם על חשבון הילדים שלכם. תנו לילדים, זה בסך הכל ילד, הוא גדל, הוא עוד לא מסי ועוד לא רונלדו, זה ילד, כל אחד הוא מתפתח אחרת, קודם כל תראו את זה כמסגרת, מסגרת חינוכית, ביטחון לילד, הם גדלים, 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 יש להם את המסגרת שלהם, שבתות משחקים, 3-4 פעמים בשבוע, מתאמנים, אין להם את האלכוהול, אין להם את הסיגריות, אין להם את החשיפה של ימי שישי לבלות, יש פה כל דבר רווח והפסד, וצריך לראות תמיד את הרווח בספורט התחרותי הזה. אם אני חוזרת רגע לתקופה שהיית ילד, הקשיים הכלכליים עשו את שלהם. אני יודעת שחודשים שלמים לא הגעת לאימון כי לא היו כרטיסים לאוטובוס, לא היה כסף לשלם על כרטיסים. כן. ובגלל מערכת של מועדון בני יהודה, זה היה בזמנו, נכון? בשכונת התקווה. באמת. בגלל המערכת שהאמינה בך, זיהתה את הפוטנציאל והיכולות, אמרו, בוא ניקח את הילד הזה תחת חסותה, נגדל אותו, ניתן לו את הכסף לקנות את הכרטיסים. אבל אני שואלת עצמי, עד כמה למערכת, אתה יודע, אולי זה מזל, אבל יכול להיות שבאמת למערכת יש חשיבות מאוד גדולה בלזהות את המקרים האלה, את מקרי הקצה האלה של ילדים שמגיעים עם קשיים כלכליים, שבגלל כרטיס לאוטובוס לא יכולים להגשים את החלום שלהם, ואצלך שיחק המזל לטובתך. כן, הוא שיחק פה לשני הצדדים, כי כמו שאת אומרת, אני ישבתי בבית 3 חודשים, ופתאום קיבלתי טלפון לבית, שוקי בו, יש לך את הכרטיסיות שרצית, ונתנו לי את זה בכמה שנים טובות,
אבל יאמר לזכותם שהם נתנו לי את המעטפת, שיהיה לי את הביטחון והחזרתי להם את זה במגרש, ועובדה שאחרי כמה שנים הם מכרו אותי בסכום אסטרונומי של $500,000. וואו. אז היה למועדון רווח, לא על כל השנים שגידלו אותי, היה להם לדורי דורות, כי לא כל יום גדל שחקן ומוכרים אותו בסכום כזה אסטרונומי. לפני 22 שנה זה היה המון כסף, ואני הייתי חייל, והרווחתי סך הכל מזכורת חייל, אבל אני אומר על הכל ברוך השם. הלכתי והתקדמתי ופרצתי ונהניתי מכל הקריירה שעשיתי, שחקתי בליגת אלופות, שחקתי מכבי חיפה ברמות הכי גבוהות, שחקתי הפועל באר שבע ברמות גבוהות, שחקתי באשדוד, שחקתי עם שחקנים מהדרג הראשון אפשר להגיד, עם זירסי בניון, אבי נימני, ג'ובאני רוסו, שחקתי עם שחקנים באמת ש... בתור ילד את יכולה רק לחלום להגיע לפסגות האלה. דן, אנחנו מדברים על הופעה ראשונה בליגת האלופות, אנחנו מדברים על גיל 16. לא, ליגת האלופות זה היה בסביבות גיל 28, ההופעה בבני יהודה תל אביב זה היה בגיל 16. בגיל 16. 16 אתה לובש את המדים הכתומים אמת. של בני יהודה. דורך על הדשא, עולה במדרגות לכיוון המגרש, שומע את האוהדים צועקים, מצלמות, טלוויזיה, לחץ, אדרנלין, שיא של ריגוש, של התרגשות מטורפת. ואז יש את הרגע הקסום הזה שאתה רואה את אבא ואמא יושבים ורואים פעם ראשונה את הילד שלהם בבכורה, בגיל 16, בהופעה. מה, תספר לי ככה, תחזור רגע לרגע הזה, איך זה היה? אני לא הורס את התוכנית, אני מקווה לנשום. תמשיך. אני חושב שזה רגע חלומי, רגע שכל ילד חולם. על כל ההשקעה, כל מה שההורים עושים בשבילך, ופתאום... מה, אפשרות להחזיר להם? זו המילה. הנה, אתם השקעתם בי לא סתם. אני באמת שווה את זה, אני באמת ראוי. אמת. זה מדהים. ומה, רצת אליהם, חיבקת אותם, איך זה היה? אחרי המשחק, כן, באופן טבעי, זה משהו שאת מחכה לו כל החיים, כל השנים, ואת רואה את ההורים ביציע מתרגשים בטירוף. מן הסתם, את מחזירה אותי לנבחרת האולימפית, אני ילד בן 19-20, סטדיון רמת גן, ו-20,000 איש, בסך הכל עדיין ילד, תוצאה 3-3, דקה 91, הילד מיהוד, לוקח את הכדור מ-16, אני מוביל את הכדור עד ה-16 לצד השני בדאבל פס עם אבי תקווה וניר סיביליה ועידן טל, כאילו שזה אתמול, בועד ברגל ימין החלשה ועושה 4-3. ולמחרת בעיתונים, ידיעות אחרונות, מעריב, כל העיתונים, הפיני של נגר, תמונה ענקית שלי בשער. איזה התרגשות. חלום. אתה יודע, אתה היום בן... 42, אנחנו נדברים על גיל 16, ואתה עדיין מתרגש. כן. החוויה העוצמתית הזאת, ובכלל, כל מה שקורה לך זה סוג של סגירת מעגל. למרות הקשיים, החוויות המאתגרות, אתה היום נותן כוח, נותן את כל הידע, את כל הניסיון לילדים היום, בגיל שאתה היית בו אז. כן. היום אני עובד כבר שנים, מעל 12 שנה ביהוד. יש לי בית ספר כדורגל 4 שנים בבני יהודה, יש לי ילדים מיוחדים, אוטיסטים בלוד שאני עובד איתם בשעות הצהריים, ואלוהים בירך אותי לעשות את מה שאני אהבתי כל חיי, חלמתי. אני פה מקנה לילדים את הביטחון, את היסודות, אני מלמד אותם איך להיות שחקן יותר טוב, להבין מה זה ביטחון. הורים מתקשרים אליי מכל מקום, שוקי, תודה, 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 כי זה משהו שהילד מגיע אלייך, ושבבית ספר קשה לו להתקבל בחברה, כי קשה לו קצת עם הביטחון, ופתאום הוא בא אחרי כמה שיעורים, והרבה פסיכולוגי גם בראש, שהילד צריך להאמין בעצמו שהוא כן מסוגל והוא כן ראוי, כי הכל עניין של תרגול ועבודה. ככל שתעבדי יותר עם הילד, הילד יבין יותר תרגילים וישתפר, הזמן עושה את שלו והילדים משתפרים. המוכשרים נהיים יותר מוכשרים וצומחים לקבוצות, הולכים למועדונים גדולים כי רוצים לחלום את החלום. והשחקנים שהם טובים לנו ליהוד נשארים אצלנו וגדלים. ואנחנו מרוויחים אותם, יש לי ילדים פה מגיל 4 שאני משלים איתם פאזל עד קבוצת נוער שבנינו שנה שעברה. בניתי פה קבוצת בנות. מעל 70 בנות היה לי פה לפני 3 שנים, בנינו פה משהו חלומי. עשינו פה קייטנות מעל 150 ילדים, בנים בנות.
במשך קרוב ל-6-7 שנים. עושים פה עשייה מבורכת בעיר. תודה, אתה מדבר, אני שומעת אותך. אתה אומר, אני לא רק מאמן כדורגל, מה שנקרא טקטי, שבא ומלמד שיטות משחק ואיך לכדרר את הכדור. אני גם מאמן מנטלי, אני מזהה את אותם נקודות חולשה, אם זה חוסר ביטחון, אי יכולת להתמודד בלחצים, וכל הדברים האלה זה בהחלט מכין את אותם ילדים לא רק לחיים הבוגרים שלהם כדורגלנים, אלא גם בכלל, זאת אומרת, להתמודד טוב יותר מחר בחיים. כן, אנחנו בואו לא נשכח וצריך לשים את החיים, לא כל ילד שני יכול להיות כדורגלן, אתה יודע, זה כל, צריך פה הרבה מרכיבים בדרך בשביל להיות שחקן. אבל אני אומר, קודם כל, אנחנו מגדלים שאנחנו נהיה אנשים טובים, ילדים טובים, למדים אותם איך להיות עם ערכים טובים, איך לצבור איתם ביטחון, שיהיה להם ביטחון עצמי, להאמין בעצמי. אני, לפעמים יש ילדים שאומרים, וואי, אני אפס, וואי, אני חלש, פה עובדים עם הילד, פסיכולוגיה המון על הראש, לא, אתה טוב, יש פנדל, נותנים לו לבעוט פנדל, מרימים אותו, נותנים לו להיות קפטן, נותנים לו לעשות כוחות, נותנים לו לבחור, הוא מרגיש קיים. יש לי ילד שהגיע אליי תחילת שנה, והאימא פנתה אליי, ילד מדהים, אבל הביטחון שלו היה פה. ולאט, לאט, לאט, והוא רצה רק את שוקי, והוא היה קטן, ואני מאמן רק את הבטים, והוא קטן וחמוד ולאכול אותו. והוא בא, עם כוחות, עם השיניים, רץ, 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 ולאט, לאט הוא צמצם פערים. וזה... אפרופו הורים, אתה יודע, הסטטיסטיקה אומרת שלא כל ילד עם כישרון, יכול להיות שחקן, כי כמו שאתה אומר, זה לא רק כישרון, זה הרבה חוסן. הרבה מרכיבים. הרבה חוסן מנטל, לפי מה שאתה מתאר. היכולת באמת להתמודד עם אותם כישלונות, אותם אכזבות, להרים את הראש מעל המים. ובכל זאת, ההורים הרבה פעמים רוצים להגשים קצת גם את החלום של עצמם. מה אתה אומר להורה כזה שיש לו תשוקה מאוד גדולה שהילד שלו יהיה שחקן? אבל יש הרבה מאוד מרכיבים, והסטטיסטיקה מראה שהמספר די נמוך בסוף למי שמגיע כמוך לליגת העל ולשחק גם בארץ וגם בחול ולעבור את כל הקריירה המפוארת שאתה עברת. כן, שמי עוד פעם, אני תמיד אומר להורים, לפעמים הורים הורסים ילדים יותר מאשר בונים את הילדים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאת לא יכולה לבוא, הילד שלך הוא יכול להיות הכי מוכשר בעולם, אסור לך לעשות עליו לחץ. אני יש לי ילדים בבית, שאחד שוער, אחד מגן שמאלי, בבני יהודה, הקטנצ'יק שלי. אני לעולם לא לוחץ עליו, אני יכול תמיד להעביר עליו ביקורת אחרי המשחק. ליאם היית ככה, אופק השוער היית ככה, תהיית וככה, אבל לעולם אני לא אלחץ אותו. אני לא אגיד לו, נו, קדימה. הוא צריך להבין שזה ככה הוא גדל, צריך לעבוד קשה, ויש הרבה מרכיבים בדרך. גם מזל, גם יכולות, גם עבודה קשה, גם תזונה, גם מנוחה. יש המון המון מרכיבים במסלול, כדי להיות ביד. זה לא אומר שאם היום הוא שחקן מוכשר בגיל 14, 15 או 16, ההבדל בין נוער לבוגרים הוא עצום. זה שמיים וארץ, זה משהו פה... אנשים לא מבינים את זה. אני רואה הרבה הורים שמשגעים את הילדים. אפרופו נוער ובוגרים, הרבה מאוד שחקני כדורגל בליגות הגבוהות, בשלב הפרישה מחליטים להיות מאמנים. וזה מסתדר באופן טבעי להעביר את כל הידע והניסיון והתשוקה לדור ההמשך. ואחרי תקופה מסוימת, אחרי שמאמנים ילדים, הם רוצים כבר לעבור לשלב של להתחיל לאמן בוגרים. היום אתה מאמן ילדים, היית רוצה להגיע ולאמן בוגרים בעתיד? יש לך שאיפות כאלה? האמת, אני אין לי שאיפה כזאת. אני החלתי להתברג ממזמן, עוזר מאמן של זה, עוזר מאמן של זה, אבל אלוהים בירך אותי במשהו של לעבוד עם ילדים. אני לא קורא לזה שאני אלוף, אבל אני... יש לי חיבור טוב לילדים. אני יודע להעביר להם את המסר נכון, לדבר איתם בגובה העיניים, יודע איך לאמן אותם, יודע איך לדבר ללב שלהם, יודע כל דבר ודבר מה זה ילד, מה זה הרגש של ילד. ואני חושב שלא כל אחד, אלוהים בירך אותו בסבלנות ובמיומנות עם ילדים. זה צריך להיות הרבה סבלנות, המון השקעה והרבה אהבה והרבה רגש. צריך לבוא לך מהלב. אהבה לילדים, הנתינה, אם אין לך את זה, את לא יכולה לעבוד עם ילדים. אין ספק שרואים שיש לך את אהבה לילדים ו... מה קורה אם אתה רואה ילד שהוא מצליח? מה זה עושה לך? וואי, ילד שמצליח או ילד שיוצא מיהוד למכבי פתח תקווה או לבני יהודה או להפועל תל אביב או לכל מקום, קודם כל אני מחזיק לו אצבעות, שאיך שאומרים שהוא פורס כנפיים ומשם הוא רק יעלה מעלה מעלה, כי ההצלחה של הילד זה הצלחה שלנו. אנחנו קידמנו את הילד הזה בגיל 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, פתאום הוא הגיע לגיל 13, 14, בנבחרת ישראל של מכבי פתח תקווה והוא הולך לנבחרת ישראל.
יש פה עוד דוגמאות, היה לי ילד אבו, ילד מדהים. היה פה קשר אחורי, האבא העביר אותו למכבי פתח תקווה. משם הוא רואה הצלחות, ואנחנו מפה, המטרה שלנו זה להחזיק לילדים האלה אצבעות, ולראות אותם טפסים הכי גבוה שיש. ושיזכרו איפה הם התחילו, כן? זה תמיד, כמובן, זה כמו שאני תמיד זוכר איפה גדלתי, אז תמיד אני זוכר מאיפה באתי, את יודעת, אבל ילדים זה משהו מיוחד, והם יודעים את האהבה למי לתת ואיך לתת, וילד לעולם לא משקר, וזה מה שטוב בילדים. יקירי, התרגשתי להכיר את האדם מאחורי השם שוקי נגר. תודה רבה על הפתיחות, על הסיפור המרגש שלך, שכל כך מעורר השראה עבור כל כך הרבה ילדים, ולא פחות, גם להורים שנמצאים אלה שבעצם דוחפים את הילדים מאחורי הקלעים, נחושים, מתמידים, מבטרים, מקריבים כל כך הרבה למען האושר של הילד. אז תודה רבה שהגעת אלינו. אין לי ספק שאנחנו נשמע עליך בעבודה שאתה עושה עם הילדים, עם הייעוד שלך, להגשים את החלום שלהם. תודה רבה שהגעת. תודה לכם, שיהיה בהצלחה. תודה. ואתם חברים, תמשיכו לצפות בנו ולעשות לנו לייק לדף העסקי. נתראה בתוכנית הבאה. ביי ביי.